English on stage, אנגלית על במה. איך זה עובד? קודם כל, תמצאו הפקה תיאטרלית המעניינת אתכם. ברשותנו מגוון הפקות תיאטרליות המתאימות למספר רמות, הכל בשפה האנגלית בלבד. צרו קשר לפרטים נוספים או לביצוע הזמנה. פשוט בחרו תאריך, ולאחר שביצוע הזמנה הושלם, חוברת ההשערה המיוחדת תשלח אליכם בדואר. ביום המופע אנו מגיעים לבית ספריכם, מקימים את הכל ומפיעים. ישנם הפקות הכוללות פעילות אינטראקטיבית מיד לאחר המופע. ואז אנחנו אורזים ועוזבים. חוויה ייחודית ומיוחדת, תנו במה לאנגלית. נתראה בקרוב!